פתחנו את המושב הזה במבט כללי, בכלל ליחסים הדדיים בין נוצרים יהודים נוצרים דימויים בכלל במזרח התיכון, וכך הצטמצמנו קצת לאפריקה וקרן אפריקה וגם קצת לישראל. עכשיו אנחנו מתכנסים חזרה אל הפינה שלנו פה, לפינה הזאת של ארץ ישראל ולהרצאתו של פרופסור מוסטפא קבהא, שידבר על דימויים של יהודים כפי שהשתקפו בעיתון הערבי החיפאי על מהמז ערב מלחמת 48. ופרופסור קבהא גם הוא מהאוניברסיטה הפתוחה, מבחירי החוקרים שלנו כאן באוניברסיטה, חוקר פורה, חוקר הלאומיות הפלסטינית, שאני חושבת מוביל היום את הפרשנות אולי החדשה של של תפיסת העצמי הפלסטיני, כאשר רואה את את החוזק של הפלסטינים שנשארו בתוך 48, והם מובילים את הסיפור הפלסטיני לעומת אולי הנרטיב ששלט, כמעט שלט עד לפני זמן מה, שהגיבורים הם אלה שהפליטים שיצאו מתחומי מדינת ישראל, או שיצאו, שהוצאו, שגורשו, שברחו, אלה הם הגיבורים. ועכשיו מוסטפא הוא מוביל את הנרטיב של הגיבורים הפנימיים של ערביי הפנים, הדחל, בתוך גבולות 48. ולאחרונה פרסם מוסטפא את ספרו Palestinian Out, Insiders, Media and Conflict in Israel, שעוסק כפי שמתפסים הפלסטינים באמצעי התקשורת בישראל. אבל ההרצאה עכשיו, כפי שהזכרתי אותה, היא תחזור קצת אחורנית לדימויים של יהודים בעיתון פלסטיני לפני הקמת מדינת ישראל. בבקשה. צהריים טובים לכולם. אני אעבור מהיחס בין הדתות לגבול המטושטש, הלא ברור, בין דתיות לאתניות ולאומיות. ובהרצאה הזאת אני אעשה ניסיון לשחזר את הדימויים של החברה היהודית בחיפה בשלהי תקופת המנדט, וזאת כפי שהשתקפו בתכניו של עיתון על מהמז, הדורבן, זה הכלי ולא החיה, בעל האוריינטציה השמאלנית מרקסיסטית, ואשר הופיע בחיפה בתקופה הנדונה בין 46-48. תחילה אני אנסה לסרטט את דיוקנו של העיתון. עיתון זה התחיל להופיע כשבועון בפברואר 46, ובראשונו נכתב שהוא עוסק בנושאים חברתיים, כלכליים, פוליטיים, ביקורתיים וחדשות מצולמות. העורך האחראי של העיתון היה עורך הדין חנה נקרה, מזכיר המערכת אמיל חביבי, ויושב ראש מועצת המנהלים מוחמד אבו זייד. לצורך העניין, זה היה עיתון נוצרי מוסלמי שבו התחלקו התפקידים שווה בשווה. מבחינת מיקומו של העיתון בשיח העיתונאי הפלסטיני והמרכזיות של חיפה בהקשר זה, אפשר לומר שלאחר מלחמת העולם השנייה ובשלוש השנים טרם הסערה של 48, התחזק מעמדה של חיפה כמרכז שני של הפעילות העיתונאית הפלסטינית אחרי יפו ולפני ירושלים, אשר הייתה עד שנות ה-30 גם מבחינה תרבותית מרכז שני ברוב שנות המנדט. תהליך זה קרה בשל ייסוד מועדני תרבות רבים אשר העשירו את העשייה התרבותית והיצירתית בחיפה, כגון עריכת הרצאות, חוגים, פסטיבלים תרבותיים וספרותיים וספורטיביים. פעילות נלוות לפריחה התרבותית ספרותית הייתה הופעתם של שני עיתונים ברמה איכותית שמשכו אליהם את רוב הכישרונות העיתונאיים הפלסטינים העולים באותה תקופה. מדובר בעיתונים על אתיחד, האחדות, שהתחיל את דרכו במאי 44 והוא ממשיך להופיע בחיפה עד היום הזה,
והוא הופיע תחילה כביטאון של הליגה לשחרור לאומי, מ-48 הוא מהווה גם ביטאון למפלגה הקומוניסטית הישראלית, ואל מהמז שהתחיל להופיע בפברואר 46, כפי שאמרתי כשבועון תרבותי היתולי, ובמהרה כבש לו מקום נכבד במבט צריכת התקשורת הערבית בארץ, כעיתון היתולי המרבה להעביר דברי ביקורת ולא עושה חשבון למחנתיות שהייתה קיימת באותם שנים, בעיקר במנגנונים המסורתיים של התנועה הלאומית הפלסטינית. שני העיתונים אלה התחרו עם שלושה עיתונים ביפו, העיתונים הוותיקים פלסטין, אשר נוסד ב-1911, ולדיפה, אשר נוסד ב-1934, ובעיתון שם, אשר נוסד גם הוא ב-46, ממש במקביל לאל-מהמז, ונחשב בשעתו לכוח רענן העולה של העיתונות הפלסטינית ביפו. תחרות זו גרמה להעלאת רמתה של העיתונות הפלסטינית בשנים ההם, ועד 48. בעוד של אתיחד התמקד יותר בשאלות ארציות ובינלאומיות, גם הקומוניזם הבינלאומי והמאבק בין שני הגושים הגדולים וכדומה, כמעט לא עסק בענייני העיר חיפה. העיתון אל מהמז היה בנוסף להיבטים הארציים והבינלאומיים, גם היו לו היבטים מקומיים, והרבה לעסוק בענייני העיר חיפה, בנושא היחסים בין שתי האוכלוסיות הלאומיות אשר היו בה בתקופה ההיא. שתי האוכלוסיות היו שוות, כמעט שוות, מבחינת מספר התושבים. ובעצם הם היו שתי אוכלוסיות שכל אחד מהם דמיינה את העצמאות שהולכת וממשת ובאה. העיתונים הפלסטינים לא הגשימו את החלומות על עצמאות. אני רוצה גם, לפני שאני מתחיל לזכור את התכנים של והדימויים, רוצה לסרטט קצת קווים כלליים בכל הנוגע לחקר יחסי שתי האוכלוסיות בעיר חיפה באותה תקופה. העיר הזאת הייתה עיר שוקקת חיים, שהאדון בה הוא צד שלישי. בעצם היו שתי אוכלוסיות, אבל האדון הוא הבריטים. הבריטים באותה תקופה, מדינת המנדט הבריטי, הייתה בתהליך של בנייה מחדש של האסטרטגיות שלה. העיר חיפה הייתה, היה לה מקום נכבד בכל הנוגע למדיניות הזאת, במיוחד בכל הנוגע להיבטים הכלכליים. הוויכוח בין חוקרי תולדות העיר חיפה בתקופת המנדט מסובים סביב השאלה האם באמת מדובר בעיר מעורבת או מדובר בעיר שחיו בה שתי אוכלוסיות זו לצד זו או זו בתוך זו. וכמובן שני הנרטיבים, נרטיבי העל הלאומיים, מנסים להצניע כמה שאפשר כל הנקודות שהיה בהם יחסי גומלין תקינים בין שתי אוכלוסיות החיות זו בתוך זו. בעיר חיפה, לדעתי, אני חושב שעד לתקופה קצרה לפני ההתנגשויות האלימות שהתחילו בדצמבר 47, שתי האוכלוסיות חיו זו בתוך זו, על אף שמבחינה גיאוגרפית היה אפשר להפריד בין, אבל בספייס הציבורי, במרחבים הציבוריים, במקומות רבים, שתי האוכלוסיות חיו זו לצד זו וניהלו יחסי גומלין כמעט תקינים. סוגיית היחסים של שתי האוכלוסיות היא אומנם חלק ממכלול היחסים בין שתי האוכלוסיות ברמה הארצית, אך בחיפה היו ונשארו לסוגיה זו ממדים מיוחדים. החזרה למקורות העיתונאיים בני הזמן
יעזרו לנו בוודאי לשחזר חלק מהממדים הכלל ארציים של הסכסוך ואופן השפעתם על ממדי המיקרו של היחסים בין שתי האוכלוסיות. אם אנחנו מדברים על התכנים של מהמז, השאלה של אנחנו והם מזדקרת באופן ברור בתכניו של העיתון נושא ההרצאה הזו. זאת על אף שהוא ייצג גוף בעל אוריינטציה שמאלנית שדגלה כביכול באינטגרציה של שתי האוכלוסיות, אינטגרציה שאמורה להוביל לישות אחת עצמאית ועל לאומית. כפי שאתם יודעים, עד 47 הפקיפי הגופים השמאלנים המרקסיסטים, במידה מסוימת גם השומר הצעיר, דגלו בדגם הזה של מדינה אחת חילונית שיחיו בה שתי אוכלוסיות ביחד. מה שקרה כאן, ואולי קרה גם במחנה השני, שכוחות השמאל נכשלו בקרב שתי אוכלוסיות להביא לניצחון של המצע האידיאולוגי שלהם, הלאומי, ואימצו עמדות הזרם הלאומי והלכו בעקבותיו. איך היה אפשר באמת להסביר את ההפרדות דרכם של מתנור ותומה שנפגשו בשדות הקרב? והשאלה הזאת, אני חושב שהיא לא זכתה עד עכשיו לתשומת לב מיוחדת, מחקרית מיוחדת, על הסיבה הזאת לכישלון כוחות השמאל וההליכה אחרי נושאי הדגל של הלאומיות. צריך להסגיר כאן שלוש בעצם הערות חשובות. הגבול בין הלאומי אתני לדתי ביחס לאוכלוסייה היהודית בקרב, בעיני מייצרי התכנים של העיתון ובקרב האוכלוסייה הערבית בכללותה, היה מטושטש למדי. אמנם העיתון השתמש לפעמים במונח ציוני או ציונות כדי להבדיל מיהודי ויהדות וכדי להצביע על השאיפות הלאומיות של היהודים, אך ברוב המקרים מתערבבים להם האלמנטים הדתיים והלאומיים בצורה המקשה על כל שמנסה להתבונן ולהבין את מהות המסרים. גם אפילו בתוך הציטטה האחת, פעם יהודי, פעם ציוני, פעם במסר דתי, פעם במסר לאומי, לא ניתן להצביע על משהו ברור, גישה ברורה בנדון. צריך להדגיש גם שמדברי העיתון מתחניו לא נעלמת הנימה של ביקורת עצמית, לפעמים קשה למדי. ולעומת זאת גם יש הדגשת הדברים החיוביים בקרב האוכלוסייה היהודית וקריאה, כמה פעמים הייתה קריאה ברורה לחכות את הדברים החיוביים האלה בתור מודל. ההערה השלישית היא, כפי שהתחלתי לומר, שכאן אנחנו מדברים על שתי אוכלוסיות מתחרות, דהיינו אין כאן בנקודת הזמן הקצרה הזאת אין האלמנט של יחסי רוב ומיעוט. אף אחד משתי האוכלוסיות בחיפה לא הרגישה כמיעוט או כרוב, היו שתי אוכלוסיות שוות, ולכן הדבר הזה, האלמנט הזה של רוב ומיעוט לא קיים שם, ולא גם אין לו השלכה ואין לו השתקפות בתכנים של העיתון. אחד הנושאים והמוטיבים שחזרו על עצמם בתכנים של העיתון הוא הקריאה להחרמת הסחורות ובתי העסק היהודיים בחיפה. זה היה מוטיב ברור, דומיננטי בעיתונות הפלסטינית בכל הארץ, אבל התחיל לקבל משמעות מיוחדת בחיפה סוף 46, התחלת 47,
על מהמז כמעט כל הגיליונות שלו עסק בדבר הזה, ואפילו הטיף להחרמת סחורות ובתי עסק יהודיים. וגם כאן בהטפה הזאת יש תשטוש בין יהודי לבין ציוני, בין דת לבין לאומיות. גם בציטוטים מהטקסטים האסלאמיים, גם כאן, גם שם יש את התשטוש הזה בין בין היהודי. וגם הגופים והנואמים, בעצם העיתון הביא נאומים של אנשים שהיו מעורבים, העיתון יזם יוזמות להחרמה ויזם מאורעות שבהם נאמו אנשים חשובים בחיפה. ובעצם גם שמר לעצמו את הביקורת על מידת האפקטיביות של היוזמות הללו. למשל, הוא דיווח על חילוקי דעות בין הנואמים בכנס שהוא יזם בעצמו, עורך העיתון, והטיל דופי בסיכויים של הצלחת מאמצי החרם. אבל חילוקי הדעות האלה לא מנעו מכתב העיתון מלהחמיא לדוברים אשר תיאר את דבריהם כנועזים, תוך שהוא מצטט את הקטע העיקרי בהם שבו נאמר, עלינו להיות ערים לכך שהחרם לא יגרום לסחורות של הכלכלה הקולוניאלית הבריטית להציף את השווקים שלנו בתירוץ של החרמת הסחורות היהודיות. כמו כן, עלינו לשים לב לסוחרים הערבים אשר קוראים להחרמת הסחורות הציוניות. פעם הוא מדבר על יהודים ופעם מדבר על ציונים, ומתקשרים עם העסקים היהודיים בטלפון. מתחת לידיעה זו דאגה מערכת העיתון להשחיל ידיעה קטנה המדברת על חולשת יישום הקריאה להחרמת הסחורות הציוניות בירושלים, ועל קודס שכונתה בשם בירת הארץ. בעצם ביקש העיתון להגיד שהחיפאים יותר דואגים לעניין הלאומי מאשר הירושלמים. העיתון מזכיר בסוף הידיעה הקצרה הזאת כי בינתיים הוא מסתפק בהבאת הידיעה ללא הבאת דעה, ומדבריו הובן שהוא מתעתד לעסוק בנושא זה ביתר סט והרחבה, ועם הבאת דעה נחרצת עם אי הציות של הירושלמים לקראת החרם יימשך. כמובן, כפי שאמרתי, העיתון דאג להפיץ את דבריהם של אנשי ציבור כלפי החרם, והוא הרבה להציג עמדות אלה במדורים שונים של העיתון. כך למשל, הוא הביא במקום מוסגר ובולט את דבריו של פריד סעד, מנהל הבנק הערבי בחיפה, אשר אמר, לחרם יש שני פנים, אחד חיובי ואחד שלילי. בנוגע לצד השלילי, הרי החרם מצריך נכונות להקרבה מצד של כל פרט בעל תודעה אשר מקיים מדיניות של הפחתה בקניית הדברים שהוא צריך בצורה שהוא קונה את הדברים החיוניים ביותר. באשר לצד החיובי, הוא נוגע למה שאנחנו יכולים להפיק מחרם זה, אם הדבר יאפשר לבעלי ההון הערבים להשקיע את הכספים שלהם ביסוד תעשיות קטנות אשר תביא להם בראש ובראשונה רווחים ותספוג מספר פועלים ותעלה את רמת החיים באמצעות בתי מלאכה אלה. עבודה חיובית זו תביא לשימור אוצרות המולדת ואזליגתה לחוץ, ואני סבור גם שחרם חיובי זה יביא לבסוף למשבר עבודה במחנה התעשייתי הציוני, ואז יוודע לפועלים היהודיים שהתנועה הציונית הוליכה אותם שולל וכי אין ביכולתם להבטיח להם עתיד בטוח בדרכים הקולוניאליות שלהם. כאן יש באמת הפרדה בין יהודים לבין ציונות. היהודים מקובלים, הם רוצים להסביר ליהודים שהציונות מוליכה אותם שולל וכדומה. וכאן זה מוליך לאלמנט אחר
הופיע בתכני העיתון, שהתפתח יותר לרעיון בקרב כותבים ערבים ופלסטינים, שהמפעל הציוני הוא סעיף של הקולוניאליזם הבינלאומי, והכלכלה הציונית היא חלק מהכלכלה הקולוניאלית העולמית. ולכן אפשר להבין את הביקורת כלפי אלה שבאו במגע עם הבריטים, והביקורת הזאת באה לשרת גישה שרווחה בתכני העיתון, האומרת שבריטניה היא מקור הצרות וצריך להילחם בה בזכויות שלה לפני החרם נגד היהודים, כך למשל הביא העיתון דברים שאמר צלאח א-דין אל-עבאסי, החרם הוא בגדר של חרם פיפיות, חוד אחד הורגים בו את יריבנו והחוד השני מגינים בו על עצמנו, זה חץ שהם מכוונים אותו היטב לחזה היריב, תגרום לו פגיעה קטלנית ותגן עלינו מפני הרוע שלו. אך אני חושב שאם אנחנו ממקדים את החרם בסחורות של הקבוצה היהודית, אנחנו מחטיאים את המטרה. הכלכלה הזאת היא חבר אחד מהקבוצה הקולוניאלית הבינלאומית הגדולה. אנו גורמים אמנם להריסת בית, אך גורמים לבניית מבצרים במקומו. דבר זה פירושו לאפשר לכוח הקולוניאלי הגדול לשלוט בנו ולהעניק לנו נשק כדי שיוותר את הבשר שלנו וינטץ את עצמותינו ולסוף יגזול ממנו את אדמותינו ומולדתנו ויחסל את חירותנו ועצמאותנו. פירוש דבר זה גם סטייתנו מהברית הלאומית ושיתוף הפעולה עם מי שהינו בסיס האסונות שלנו. דהיינו, זו המגמה שרואה בבריטניה, בסיס האסונות, המקור של כל הרע שעבר על העם הפלסטיני. הקריאה לחרם כללה גם קריאה מרומזת להיבדלות ממקומות בילוי משותפים. אחת הבמות למקומות הבילוי המשותפים היו בתי הקולנוע שהיו בבעלות יהודית ואשר משכו אליהם בליינים ערבים. כך למשל העלה העיתון על נס את דבר הסכמת עיריית חיפה על הקמתו של בית קולנוע ערבי קיצי ברחוב סטנטון. ובקריאה אחרי ההודעה הזאת על הקמת הקולנוע הזה ישנה קריאה ברורה להחרים את מקומות הבילוי המשותפים והמקומות הציבוריים המשותפים. לעומת כל מה שאמרתי, היה פן אחד של ראה במה שהתרחש בקרב האוכלוסייה היהודית בחיפה והמשמעת הלאומית לדברי העיתון ששלטה בה, דברים שיכולים להוות מודל חיקוי. הקריאה לחרם על הסחורות ובעלי העסקים היהודיים לא מנעה מהעיתון להבליט את הצדדים החיוביים הנמצאים בחברה היהודית ואת הצורך ללמוד מהם, במיוחד בכל הנוגע ליישום המשמעת הלאומית והעדפת האינטרסים הכלליים על האינטרסים האישיים. כך למשל בגיליון מיוחד שהוציא העיתון לכבוד עונת האביב 47 מופיע על דף השער ציור ובו נראית פלסטין בדמותה של אלמה נאה המשחקת בפרחי האביב ומולה נמצא עץ איתנו פורח ועליו נכתב מדינת היהודים. לעומת זאת הופיעו רעיונות העצמאות הפלסטינית וסוריה הגדולה כעלים נובלים מתחת לעץ של מדינת היהודים, ומתחת לציור הופיעה השאלה מה תומן האביב בחיבו לעלמה זו. מעל לציור הופיעו שני בתי שיר למשורר הפלסטיני הנודע אברהים טוקאן, ובהם הוא אמר למי מגיע להתענג מהאביב ניחוחו ופרחיו היפים, התענוג הוא לאלה שיש להם אדמה ולא למוכרים, הכוונה למוכרי האדמות ליהודים. גם לרגל עונת הקיץ והרחצה של שנת 47 הקצה העיתון עמודים נרחבים של ציורים המשווים את הנעשה בקרב שתי אוכלוסיות,
הערבית והיהודית בחיפה, על ידי ניתחים מסוימים של האוכלוסייה, צעירים, מנהיגים ואנשים מן השורה. ההשוואה בין שתי הקהילות נעשתה על ידי ציורים וכיתובים שנכתבו מתחתם, שמטרתם הייתה להראות את העיסוק האינטנסיבי של הקהילה היהודית בבנייה, לעומת חוסר המעש בתוך הקהילה הערבית. כך למשל, הופיע תחת האמרה, זה מה שהשאירו העשירים שלהם, בניין רב קומות עם מגדל, לעומת ציור של צעירים ערבים המשחקים בחוף אל חיית, חוף שהיה בבעלות ערבית, ומתחת לו נאמר, זה החוף של בת גלים, ומתחת לו נאמר, וזה מה שהורישו לנו העשירים שלנו. בציור אחר ומעל לכיתוב הצעירים שלנו בקיץ, הופיע צעיר ערבי בבגד ים משחק על החוף, בעוד שמעל הכיתוב והצעירים שלהם מופיע צעיר יהודי עם מעדר עבודה מזיע ועובד במרץ רב. ובעמוד אחר ותחת הכותרת הכל עבודה מופיעים הבנות שלנו לעומת הבנות שלהם, המנהיגים שלנו לעומת המנהיגים שלהם. הבנות הערביות נראות עסוקות באיפור על החוף לעומת הבנות היהודיות הנראות עסוקות מאחורי מכונות עבודה. כך המנהיגים הערבים מופיעים כשהם אוחזים בחבל וכל אחד מושך לכיוון מנוגד, לעומת המנהיגים היהודים שנראים אוחזים בחבל ומושכים לכיוון אחד. הדימויים האלה של אנחנו צריכים לאמץ מה שיש להם, צריך לקנות במה שיש להם, היו תכנים מאוד נפוצים בתכני העיתון. הבריטים סגרו את העיתון הזה בפברואר 48, ובכך נסתם הגולל עליו. לאחר קום מדינת ישראל, אמיל חביבי חידש איתו כמוסף ספרות של עיתון אל-איתיחאד, ואחר כך הוא לקח בעצם אמץ שם חדש שנקרא אל-ג'דיד. תחילה אמרו על מהמז אל-ג'דיד, ואחר כך אל-ג'דיד הוא הפך למגזין הספרות מטעם המפלגה הקומוניסטית. תודה רבה. תודה רבה למוסטפה. הרצאה מאוד מעניינת, החזירה אותנו ממש למציאות שלנו, אפשר היומימית של סגירת עיתונים בגלל הבעת דעה. כן, אבל בכל אופן מרתק לראות כיצד כל צד רואה את השני. יש כאן גם מסרים חינוכיים וגם מסרים ביקורתיים, ואנחנו התרשמנו ולמדנו, ומכאן אנחנו מודים לכל הפאנליסטים, לפרופסור סטילמן, פרופסור ארליך וכל הפרופסורים פה למעשה, ופרופסור מוסטפא כבהא. כולנו נצא עכשיו, תודה לכולם, גם לכם שישבתם בהקשבה, ונצא להפסקה עד 4:30 לקראת המושב השני.